יודעת את זה בגלל שאני רואה את זה הולך. בגלל שאת יכולה להשתלב. ונופל. והכל יהיה מוצא, אף אחד לא יראה כלום. לא מצאתי כלום! ואני אסתיר את זה כל כך טוב שאת לא תראי כלום. אני רואה משהו. הנה זה. איך זה הולך השיר הזה שלימדת אותי? אני לא זוכרת, זה הולך משהו ככה? תראי לי. היי, זה שלי! לא! השיר שלי. ואם את תנסי לקחת לי את זה, אני אנקט בפעולות. אני אוציא אותך. זה שלי. את מסוכנת. את סכנה לציבור. ואם את תנסי לבוא אליי עוד פעם ככה ולהגיד לי אני בגישה אז את יודעת מה אני אעשה לך? מה? וואלה! שכחתי את החלק הזה בסוף, תודה לי. תקווה ראשונה במקום רכבת היה ליבי ניסה למרחקים ובצדיק בקרוסלה הסובבת